טוב לקהל באולפן, שלום לקהל בבית. שלום לכם. הופו! מתוק התפוח, הים הוא מנוע. Come here every night and this show. What a fucking hate. Okay, תודה רבה לכם, שבו גבירותיי ורבותיי. Unbelievable. תודה רבה לה. שתהיה בריאה. תודה רבה לה. בטוח. היום היום התפעל וירצמן, מה אתה מוציא? למה? הוא לא היה טוב, הקטן? הוא עכשיו צריך להוציא מישהו מהאולפן, מה הדבר הזה? זה כל הצינור הביוב של תל אביב, תראה מה זה. יפה, איך קוראים למכשיר הזה? קסילופון, נכון? יפה, אחלה ויולה. היום, תודה רבה לך. את ויולה? ויולט? מה שלומך, ויולט? תשתלטי על עצמך, ויולט. תודה רבה לך. היום התפרסמה ידיעה בעיתון, באמת שממש עשה לי את המצב רוח. הפתרון לבעיית החניה, השכרת אופניים לציבור. תגיד, אתם נורמלים, לרכב על אופניים בתל אביב? כל הזמן אתה מקבל את האגזוז של האוטובוס בפנים, אחרי יום שלם שאתה מתמלא עשן, אתה נהיה כל כך שחור שבאים אליך האתיופים ואומרים לך, אחי, אתה אח של אברהם, יחתן אותי עזב. עכשיו, לרכב על אופניים בתל אביב, לרכב על אופניים בתל אביב, לרכב על אופניים, לרכב על אופניים, לרכב על אופניים, לרכב על אופניים, לרכב על אופניים בתל אביב. כמה סתימות. במכה, בריכוז כזה. אי אפשר פעם אחת לעשות משהו שזה יצא טוב, שתצדיקו את המשכורת שלכם כאן? אני לא מבין. לרכב על אופניים, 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 לרכב על אופניים. דוררי, שימם על משור דופה. ליר. שתצאו וכל המכוניות שלכם שיהיו שרוטות. לרכב על אופניים בתל אביב זה כמו מזון לכלבים. הם נתפסים לך במכנסיים ולא משחררים. אתה מגיע לפגישה עם הבחורה, היא אומרת לך, יפה אותך נעל לפרווה. אתה אומר לה, זה לא פרווה, זה פודל. בכלל אופניים זו אופנה מעצבנת, אתה כבר לא יכול ללכת לחברים בשבת לאכול חמין עם ערך על השפה בסבבה. ישר הם מארגנים לך לוש של סיירת גולני, רכיבה בהערות החיפוק הפלישתי. תגיד, אתם נורמלים? אני עולה במדרגות נאות, אני מתנשף. ונמאסתי להתחמק מהם, כבר נגמרו לי התירוצים. שבוע שעבר חבר שלי התקשר להזמין אותי לטיול אופניים בנחל עמוד. אמרתי לו, איך אתה רוצה לעבור שם? הרגע אמרת שיש שם עמוד. So clever, unbelievable. It's a high joke. הוונטולין. ומאלה האופניים, איזה מעצבנים הבגדים של הרוכבים האלה. חבר שלי יוצא לרכב עם מכנסי טייט שחור קצר, שזה יכול לראות טוב על דוגמנית בת 20, לא על גרוזיני צעיר בן 40. והוא מתעקש על קסדה, מתעקש על הקסדה. רק שעל הראש הענק שלו הקסדה כל כך קטנה שהוא תופס אותה עם סיכה של כיפה. עכשיו, אנשים התחרפנו לגמרי, חבר שלי קנה אופניים, 15,000 שקל, אמרתי לו, 15,000 שקל על אופניים? הוא אומר לי, מה קרה לך? שילדה מטיטניום, חישוקים עם מגנזיום, בלמים אלומיניום, אחרי שבוע הוא נכנס בעמוד בנרוסטה, שמו לו בברך פלטינה. Tonight, we have a great show. Tonight. הערב יהיו כאן בגישי הטלוויזיה, דני רובנת גורן יהיו כאן איתנו. תראה, זה התלהבות. השחקן והקומיקאי שמואל וילוז'ני יהיה כאן איתנו.
ויש את החיות שלנו חגית גורפלד, ושתי זמרות נפלאות. שתי זמרות נפלאות, יהודית רביץ ואהובה עוזרי. והשחקן ואיש הצבא, גיל קפטן יהיה כאן איתנו. מחיאות כפיים לפקידי השלג, החברים של בזונה! הפרקליטות לא חידשה אתמול את צו ההסגרה של זאב רוזנשטיין, והתארגן שבגלל הטעות הטכנית הזאת הוא ישוחרר. שלחנו את כתבנו לברר את הנושא עם נציג משטרת ישראל. Take a look. שלום לניצב אפללו. שלום לכולם, לכולם שלום, שלום. שלום לכולכם. היה נפלא איתכם, על כן שלום שלום. ניצב אפללו, סליחה רגע, ניצב אפללו. אני רק עברתי פה. ניצב אפללו, אתה יכול... אדוני, אתה לא... אני רק עברתי, אני אין לי מה להגיד. אדוני, אתה יכול להסביר לנו בבקשה איך זה שבגלל פשלה של הפרקליטות פג תוקף צו ההסגרה של זאב רוזנשטיין? אני... למה אתה אומר פשלה? זאת פשלה. זה לא פשלה. זו בפירוש פשלה. לא פשלה. בהחלט, אני אומר לך, זה לא פסלה ממה שאני לא יודע. אדוני, הוא עשוי להשתחרר בגלל מחדל משפטי של הפרקליטות, לא בגלל משפט צדק. ומה הבעיה עם זה? זו פשלה. זה לא פשלה. זה פשלה. לא, זה לא פשלה. אז מה זה אם זה לא פשלה? זה הליך, זה הליך, זה הליך תקין של פשלה. מה זאת אומרת? המשטרה והפרקליטית נערכו להליך תקין של פשלה וביצעו אותו על הצד הטוב ביותר. מה שבעיניך אתה ממזר נראה כמו פשלה, הוא בעצם לא פשלה, אלא הליך מתוכנן ביזום של המשטרה. שלום, שלום לכולם. תגיד, בעצם אתה אומר שאתם רואים בפשלה הזאת הצלחה? בוודאי. אם לא היינו מתכננים לעשות פשלה, אז לא הייתה פשלה, אז היינו מקבלים את הביקורת בהבנה, ואומר, אתם עושים, תגיד, מה אתה מחליט? אם אתה תעשי את זה, הוא יגיד לך. איך אתה עושה עם המשטרה שלו, יוצאת את זה? ואז אני אומר לך, ואנחנו הצלחנו בגדול, ואני אומר לך, מי תהי? אתה תהי או לא? תגיד לי, ניצב אפללו, איך אתה מסביר טעות כל כך לא אחראית של הפרקליטות והמשטרה? זה טעות אנוש. מה, כל פעם שאתם עושים טעות, אתם אומרים טעות אנוש. אני אמר... למה פעם אחת לא תראו לנו מי האשם? אני אמרתי לך, זה טעות אנוש, והוא יודע בעצמו, ואנחנו נקרא לו שהוא כבר עם בעידה, שפקד ירון אנוש. תכיר, זה פקד ירון אינוס, הוא עשים שלא חודש צו ההסגרה של רולינסטיין. נכון, אתה עשים? כן. תגיד שאתה עשים, שאתה מודיע בזה, ושאתה שוטר טבע. תגיד. שוטר טבע, שם. סתוק, לא שם. זה כמו שאמרתי, זה טעות אינוס. עכשיו, אני... תראי את הבן שלי, בבל, בוא קצת, הבן שלי מצייר איזה יופי. אתה מדבר איתי על דברים של המשטרה, הא! תראי איך הוא מצייר יפה. אנחנו מבינים, תודה רבה. בית, סולם, ענן כתום, מי שמצייר לי ענן כתום? רק בבר, צילי, שהוא אומר בענן יש תפוזים של ג'פה. Yes, my first guest tonight, האורחים הראשונים שלי הערב, מתראים כל יום שישי בשעה 4 בבוקר, הוא יודע לנגן על שיניים, ועם מחר חזיות בחנות בפרדס חנה, אני שמח להזמין את מגישי הטלוויזיה, דני רופ וענת גורן. מה? לא יודע. למה? לא, חשוב לי. הוא המציא את זה עכשיו. היה, הייתה איזה פאזה כזאת, אבל חשבתי ש...
חשבתי ששכחנו כבר. לא חשוב. חבר'ה, אין להם מה לעשות. דני, ברשותך. תרגיע אותה, היא בהיסטריה ממך, היא פעם ראשונה פה. לא, ענת, כמו בבית. אמרתי, תתייחסי לזה, את באה לפסיכולוג. לא, את באה כמו... פסיכולוג, לא פסיכולוג. שתי, שמנו לך ערק. תודה. דני, ברשותך. כן. נפתח בקטע מוזיקלי. כן. מתוך ויוולדי. כן. קונצרטו לשיניים וסתימת שורש. בסול מז'ור. אוקיי. מקווה שהרופא שיניים לא ראה את זה. יפה מאוד. מה? יפה מאוד. ככה זה שיש פלטה. לא, לא, לא. לא, לא פלטה. זה הטבעי. זה הטבעי. הייתי מצטרפת גם, ושלי זה הדבקה פה, זאת. לא, אבל זה יפה. תשמעו, א', ברכות, אתם מגישים תוכנית בוקר? כן, בערוץ 10 ביום שישי בבוקר. בערוץ 10 ביום שישי בבוקר. בין 6:30 ל-9. או, זה שעה שאני ער. עזוב אותך. אשתי מניקה בשעה הזאת. רק אנחנו ואימא שלי מתעוררים בשעות כאלה. כן, מי מתעורר בשעה כזו? לא, אני חשבתי שלא מתעוררים, מסתבר שכן. כן? כן, מסתבר שיש אנשים שערים בשעות האלה. רגע, מי נראה אתכם, מודדת? ואני אהיה כאן? לא, לא, אני... ענת כבר ותיקה, היא כבר שנה עושה את זה, אני הצטרפתי רק לפני מספר שבועות. ושביקשו ממני להגיש את הבוקר, אמרתי, אין מצב, אני הולך לישון ב-3. לפני 3 אני לא הולך לישון. איך אנשים יכולים להגיש בבוקר, ב-6:30? מילא לעבוד מאחורי הקלעים. ערב טוב, שלום לכם. משהו כזה. נמצא איתנו, חבר הכנסת. אני חשבתי שזה ככה. חשבתי שזה ככה. אבל הסתבר שזה לא כל כך נורא. בחייך, באמת, באמת, אתם עובדים עליי? מה קורה לכם? בחיי. אתם מתעוררים שעתיים אחרי שנגמר השידור. אתה מאיפה הייתי הבוקר? עוד בהתלהבות. כן? אני עוד חדש, אני עוד חדש. אני עוד חדש, אבל... איך הייתה ההתחלה? אני מתעוררת, כאילו, מקללת בארבע שפות בזחילה, אני מגיעה למקלחת, ולא מתאוששת גם עד יום שלישי בערך, עכשיו אתה רואה אותי ביום... רגע, זה כמו ג'טלג, לשדר תוכנית בג'טלג. לא, זה מזעזע. אני בשבילי זאת חוויה, כי חשבתי שזה בלתי אפשרי, ואני מוצא את עצמי מתעורר בהתלהבות, מגיע לאולפן, ואחר כך אני באדרנלין עד 12:00, ואז אני נופל. ענת, בינת, התחלת בהתחלה עם קובי אריאל, עם קובי מידן, ועכשיו עם קובי רופ. לא שורדים. אתה יודע איך אני קורא לה? איך? השרמוטה של הבוקר. כמו של רבי בואו. רגע, שנייה. שקל, שקל. אתם עושים וואו, כאילו אתם אנגלים כולכם. וואו. קודם כל, המילה שהוא אמר, אני לא... פוי. אין גסויות פה בתוכנית. בתחקיר היא אמרה את זה, דרך אגב. בצרפתית זה שרמוטיה, זה משהו אחר. הרבה יותר טוב. הרבה יותר יפה. פלאסי. אפילו לחזור, אתה יודע, של השרמוטיה. תגידי. משתמשת וזורקת, אתה יודע. על מה אתם מדברים בבוקר? על מה אתם... את מי אתם פוגשים בבוקר? קודם כל... מי שמוכן לקום. ויש לא מעט, לא מעט. התוכנית ביום שישי בעיקר, אנחנו רוצים לעשות אותה יותר נחמדה, יותר חברותית, יותר כלילה. כלילה. אבל אם יש לפני זה אירוע חדשותי, אין ברירה, צריך לטפל בו. טיפלנו ביום שישי באירוע של עליית החמאס, וצריך לטפל גם בזה. אנחנו מעדיפים שיש לנו את הזמן לדבר באיזי, שבו אנשים... האמת שלצערי רוב הזמן הוא מדבר על מזג האוויר. הוא פשוט השתלט עם האג'נדות שלו באופן מוחלט על התוכנית. זה מתחיל במבזק שהוא חייב להגיד משהו לתחזית. הוא פריק של סקי, הוא פריק של זה. לא, אבל אלי, יש בעיה, יש מאחורה חלון. ושמתם מצלמה? לא, יש חלון, יש חלון מאחורה שרואים את הנוף. אז הוא מתרומם ומסתכל. וכל רגע עוברים עננים, וזה אני לא יכול, אני כל הזמן עם הראש לשם. ענן שקע ברומטרי? כל הזמן. הלך, זה שאול יעלום. אני מנסה ללמד אותה. אחר כך יש לו סיפור הזה של הגאדג'טים, הטירוף הזה, אז הוא מגיע עם כל מיני GPS'ים לוויינים. נכון? איזה מעצבן זה עם כל האלה ש... זה מעצבן אותי שאתה חכם מדי, אתה יודע? אני לא חכם, אני סתם משוגע על כל מיני דברים. אתה יודע שהביאו לי פעם פיילוט, צריך לעשות על זה טסט? אתה יודע מה הסיפור הכי טוב זה שאמרו לי, נגיד ביום ראשון, שביום שישי אני מגיש את תוכנית הבוקר. ענת כבר ותיקה, לא הכרנו הרבה, שלום שלום במסדרון. לא מכיר אותה, לא מכיר את הפורמט של התוכנית, לא שום דבר. שמים אותי בכיסא ביום שישי, שלום ענת, נעים מאוד, אני לא מסתכל, אל תגידי אותו, שרמו אותו, זה לא טוב. אני צריך לעשות טוט. ואני מוצא את עצמי פתאום על הכיסא, בלי הכנה, בלי שום דבר, היא מגישה שהתגלתה בסופו של דבר, היא הוציאה אותי מזה, היא עזרה לי, הייתה מדהימה. אבל אני עומד, הייתי בטוח שאלי, שלא יצפן, שדן, יגאל שילון הולך לצאת. בוא תגבש את העברית. לא, אני פשוט אחרי כמה שעות את זה. תראה, אתה תעבור לפלמי. הוא בא להצקי עכשיו, תבין, הוא מתקשר אליי ב-6, אני במג'דל שם, עוצר לאכול לבנה, כאילו 6. כן, הייתי בטוח. בא לך להיות עם יש שלג? כן, יש הרבה. יש שלג? מעולה. ומה, רגע, בסוף שבוע הזה יש שלג או שאי אפשר לבוא לשוט בחרמון? לא, יש שם הרבה. דרך אגב, אז אני יושב שם באולפן ואני בטוח שכל שני יגאל שלו נכנס, והכנתי כבר פתק, אני תמיד מכין לו פתקים כי אני פעם עבדתי עליך, מאז אני... ובאיזשהו שלב, היא ב-8 יוצאת, הולכת, משאירה אותי לבד באולפן,
הולכת, משאירה אותי לבד על הסט, אני אומר, זהו, עכשיו יגאל שילון נכנס, ואני בסטרס, בסטרס, מסתבר שהיא הלכה לעשות, אני לא מתחיל להגיד כבר מה, אם אמרתי קודם... לא, לא, אל תגיד, תרמוז. היא הלכה למקום הזה שהולכים... פיפי, קוראים לזה. אה, לא, יש כבד או קליל. אני לא שאלתי. אפשר לראות, אם את חוזרת כלילה, סימן שזה ישיבה ארוכת טווח. אבל הייתי בטוח שמשאירה אותי לבד, ופתאום הכל יתחיל, ומה יקרה עכשיו לא ידעתי, ולא השתמשתי בפתק. יש מצלמה לכיוון הגלים, זה נכון? אנחנו שמים מצלמה, אנחנו שמים מצלמה עכשיו ש... מקבלים תמונה מהים לטובת הגולשים. את טוענת שאיפה שזה לא, זה בסוף מגיע למזג אוויר. עכשיו, אתה מבין מה קורה שכשתי הפסיכוזות מתחברות, כאילו הגאדג'טים והמזג אוויר, הוא מראה לי איזה, איך זה, מה זה, המקם, העננים, על הטלפון הסלולרי. על הצד של הטלפון הסלולרי שלו. 6:30 בבוקר אני אמורה להתלהב מהשטויות האלה שלו. היא מתחילה להתלהב. לא, זה מתחילה להתלהב. היא מתחילה להתלהב. את גם מגישה תוכנית בוקר, ואת גם בת זוגו של רביב דרוקר, הפרשן הפוליטי של ערוץ 10. יצא לכם להיפגש לאחרונה, או שקבעתם בסוף מרץ מוודא תוצאות האמת? פחות ופחות האמת. אבל אני גם עובדת על סרט, על הבחירות, אז אנחנו די נפגשים במרכזי ליכוד, תודה לאל שיש כאלה דברים. יפה. הוא יודע המון, נכון? רביב יודע המון. הוא יודע המון, אבל הפעם אני יודעת יותר, באופן מוזר. אבל תגידי, אני רואה אותו אצל מוטי ואצל ירון ובחדשות, והוא באמת יודע. מה זה עוזר לו? לא, לא, הוא לא פחות מעיק ממנו, זה בסדר. היא אוהבת להיות עם מעיקים. חברים, א', אני מאחל לכם בהצלחה, תוכנית בוקר ביום שישי, בשעה 6:30. ואנחנו מתחילים פינה חדשה עכשיו, שנקראת אחד העם. כן. כבר עשינו את זה פעם אחת לפני שאני הגעתי, ועכשיו עושים שוב. אנחנו קוראים למגישים אלמונים, לבוא ולנסות לעשות פינות אצלנו, ונותנים להם צ'אנס, ויש שופט, ואנחנו רוצים למגישי פינות שמוכנים לבוא בשעה 6:30. חבל, ילמז לא פה, ילמז היה עושה את זה. תודה רבה לענת גורן, ולדני ג'אגט, גאדג'ט. לקום בבוקר, כיף, אבל בעייתי. היום התפרסמה הידיעה לפי הצהל, חייב מיליוני שקלים לרשויות המקומיות על דוחות חניה שלא שולמו. כתבנו יצא לברר מדוע לא משלם צהל את דוחותיו כמו כולם. Take a look. הלו? כן, זה ניתק. אז הוא לקח אותי לחורש של הבמה, הוא אומר לי, בוא שיקרא גומר את ההופעה ויביא לך את החתימה. ואז הוא עושה לי, טוב, עכשיו תתפשטי ותורידי את הצוודר. אמרתי לו, רגע, אני ערומה כבר. אושרית? רגע, אבא, אני כבר אחזור אליך. רק שיש פה איזה לטח של... שנייה, יכולים... כן, במה יכול לסע? אושרית, מזל טוב על הדרגות החדשות, הגעת לאלוף משנה. איך עשית את זה? תתפלא. כמה מהר אתה יכול להתקדם כשאתה שוכב על הגב עם ידיים קשורות והזיקים וגרבי רשת? טוב, נעזוב את זה. אושרית, רציתי לשאול אותך, מדוע צהל מתעלם מדוחות החנייה ולא משלם אותן כחוק? איך אתה לא מתבייש? אתה רוצה שחיילי צהל ישלמו דוחות חנייה כשהם בפעילות מבצעית ומסכנים את החיים שלהם עבור כולנו? איזה פעילות מבצעית יש בתל אביב? אתה יודע איזה מבצעים מדהימים יש בקניון עזריאלי? אתה מתעלף. איפה אתה רוצה שנחליט את הרכב בין הרגליים של אמא שלך? הרשויות המקומיות מאיימות שאם לא ישלם צהל את הדוחות, הם ייאלצו להגיש נגד צהל תביעה משפטית. מה זה? מה זה? אם ככה תגיד להם שבכפוף לחוק יסוד, הצבא סעיף ג' סעיף קטן ד', אני שם עליהם... טוב, תודה על אלוף משנה אושרית. תגיד, אתה רוצה שאני אסדר לך גם כזה מפתחות עם זנב של חתולה? חבר שלי צוף עובד בטיז טעם ונשארו להם סטוקים מהמעדניה. לא, יש לי כבר. רוצה לשמוע את ההזעקה החדשה ששמתי? שים לב. בחלום המדור, גרוזה גותק ישגו גרינדה, שננה בודרבולי, יגנה גזרבולי, זה עדימני. תודה לרואה החבר שלי הפעם, דוכן לשבירת צלחות, הוא הציע הצעת חוק להפוך את דוכני הפיס לתאי וידועים, והוא הופיע הפעם במשך 7 שעות רצוף. אני מאוד שמח להזמין את השחקן והקומיקאי שמואל וילוז'ני. שמואל וילוז'ני. תודה רבה ללהקה.
וולקם שמואל. שלום, אהלן. מה נשמע? טוב, תודה. תשמע, ברשותך, נפתח בהישגים הספורטיביים שלך. בשמחה ובססון. עד לרגע סגירת המהדורה הזאת. כן. אלוף פנימיית הדסים בשחייה. 3 שנים. בחזה, חתירה ופרפר. אלוף. אלוף. היית שוער מצוין? כן. שברת מספר שיא של צלחות? כן, 3,000 צלחות בשבוע. 3,000 צלחות? קניתי 5,000, 2,000 נשארו לי, לא רצו לשבור. רגע, אז 2,000 נשארו לחגים. 2,000 נשארו, כן, לחגים. ועכשיו, תוכנית חדשה, פקקים. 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 לא פקקים. Tell us something about it. אוקיי, זו תוכנית חדשה בשם פקקים. קודם כל, מה לך ולספורט? כאילו, איך? אתה יודע, זו שאלה לא הוגנת. מה זה אומר מלי בספורט? כן, אתה יודע. מה זה מלי בספורט? תגיד, עמנואל רוזן, בסדר. מה לארקדי בספורט? מה ההבדל בין ארקדי וביני? מה, 20 מיליון דולר? כאילו, 400 מיליון דולר? מה זה ההבדל? קודם כל, שמור על פשע. קודם כל, אני לבוש ספורט אלגנט. כן. אז בבקשה, אבל אני מציע שמור על פשע. אבל לא, לגבי גיא דמק ולמה יהיה מזון. אם אתה רוצה ששנינו נמצא פה שלמים, תשמור על פשע. אני חשוב לא מפחד משום דבר. אני לא מפחד משום דבר, אני זו לא שום דבר. ראיתי אחד שאמר, גם אני לא מפחדת, ולמחרת הוא עלה עם האוטו שלו למעלה. אני לא מבין. מאיפה הגיעה שם התוכנית פקקים? פקקים. פקקים זה תוכנית שתשודר בערוץ חם, בערוץ חם. In the sun, ערוץ 5! תוכנית בערוץ 5! כל יום שלישי בערב! 7:30! יהיה! מי עוד איתך? 4 סטנדאפיסטים! וואו וואו! וואי! יהיה! ארבעה סטנדאפיסטים, נשב באולפן ונתחרה על השבוע שהיה. בספורט. בספורט. על כל, רק כדורגל או על הכל? תראה, העיקר זה כדורגל, גם השם פקקים זה עניין של תוכנית שבועטת. אתה יודע שהיינו ילדים קטנים, אז מי ידע מה זה פקקים? זאת אומרת, היה בחלומות פקקים, לא היו פקקים. אז לקחנו נעל רגילה פשוטה של, ולא נעל התעמלות, וחיברנו לה את הפקקים של, של הטמפו, של כל מה שהיה אז, וזה פשוט, חיברנו את זה פה עם הנעל, ודפקנו מסמרים פה. מה שקרה, שהמסמר יצא מהצד השני של הנעל. מה שגרם לך לצחק הרבה יותר טוב, כאילו, לא, תמסור, לא רוצה, כאילו זה, אבל זה עבר. זהו, תוכנית שתתחרה על מה שיש בספורט, בעיקר כדורגל, אבל לא רק כדורגל. לא רק כדורגל. תגיד, אתה עכשיו בקאמרי? בהצגה בקאמרי? לא עכשיו, תראה, אני שחקן, רק לפעמים אני משתתף בטלוויזיה בשביל כסף. היית ראש מהר. כאילו, אתה יודע, שחקן רציני, נעשה שייקספיר, לא יבינו פה שום דבר, אז כאילו, בוא נעזור את זה. To me, I'm not to me, this is not the question, piece of shit. פרק ב' בקאמרי? כן, משחק בקאמרי בהצגה כבר, שרצה למעלה מ-400 הצגות פרק ב', ועכשיו הצגה חדשה שנקראת קרוב לבית, שעכשיו יצאה הצגה חדשה. קמתי בתיאטרון הקאמרי. אתה כבר מדקלם את הטקסט מתוך שינה? איך? או שקשה לך עם על פה? לא. האמת היא שאני בעל פה אני זוכר, זה בסדר גמור. רק אחרי 400 הצגות קורה דבר מופלא. מה? אתה שוכח. מה, הבלקים האלה? יש איזה פרדוקס. כי אתה אומר זה כבר... זה כל כך ברור לך שאתה יודע את הטקסט בעל פה, כאילו, אתה בכלל לא משקיע בזה מחשבה. ופתאום שנייה של חוסר ריכוז, שכחת מילה, וכל הבניין מתחיל להתמוטט. עכשיו, זה קרה לי פעם אחת, באמת, אחרי 400 הצגות בפרק ב', אני על הבמה ופתאום יש לי בלק. אתה יודע מה זה בלק אאוט? זה משהו גדול, נכנס לבמה, תוקע אותך ועולה. סוויסה חייתי מזה. סוויסה נכנס ואומר, ערב טוב, תכף אני אחזור. והיה יוצא ועוזב אותי לבד על הבמה. הוא אומר, אני אזכר, אני אחזור מה רציתי להגיד לך. לא, אז זהו, זה היה בלק אאוט. עכשיו, היה מצב נורא נורא מביך, כי זה דבר, אבל... עבר את הטיימינג שאתה אומר, רגע, משהו פה קורה, זה לא פאוזה דרמטית, זה משהו פה קורה. זה לא מופע יחיד, כי יש שחקנים. יש שחקנים, עכשיו, שחקנים מסתכלים עליי, אני מסתכל על שחקנים, באותו רגע אני לא רואה כלום, והשחקן עושה כזה,
עכשיו הוא מתחיל ללחוש, עכשיו שהוא לוחש, אתה לא מבין מה הוא אומר. הוא, אני אגיד לך מה הוא אומר. תציל אותי, תציל אותי. לא, עכשיו, מאחורי הקלעים גם פתאום הבינו שמשהו קרה על הבמה, כי בעולם נהיה רחש, ואז הסתכלתי על הקהל וראיתי את הגוש השחור המפחיד הזה, ואמרתי לעצמי אחת משתיים, או שאני על המקום מת ולא, ונגמר, סוגרים מסך, או שאני פונה אליהם ואומר להם, תראו, קהל נכבד, שכחתי את הטקסט. עכשיו, הם כולם ככה הגיבו, מה זאת אומרת? אמרתי, לא, אני לא צוחק, אני פשוט... מה זאת אומרת? אנחנו שילמנו על כסף, אתה לא יודע, כן, בדיוק. אז אמרתי להם ככה, תראו, יש אפשרות אחת שאתם פשוט תקומו ותלכו ותתבאסו, ואני אתבאס ומחר יהיה לא נעים, או שנייה אחת, תנו לי, אני כבר יוצא החוצה. אני שנייה אחת ואני חוזר חזר. עכשיו, בחוץ אף אחד לא היה מוכן לזה, אז הספר של ההצגה, אחרי 400 הצגות, מי מסתכל על הספר? לך תחפש את הספר. בשלב מסוים הצליחו לשחזר את זה וצעקו לי מאחורי הקלעים את המשפט. ועכשיו הקהל צוחק, עכשיו אני אומר לקהל, אני אומר, אני לא שומע, אני אומר, תפסיקו לצחוק, אני לא שומע מה שחושבים לך, אתם מפריעים לי לעבוד, שנייה, תנו לעבוד. זה נמשך איזה רבע שעה, וזה עבר בשלום, תודה לילה, אבל זה בהחלט הדבר הכי מפחיד שיכול לקרות, זה הבלאק-אוט. תשמע, שמואל וילוז'ני, אם אין לנו עוד הרבה זמן, יכולנו להמשיך ולשוחח, אני מאחל לך הרבה בהצלחה, תוכנית פקקים. פקקים, יום שלישי. ערוץ 5, יום שלישי בשעה. 7:30. זה live to tape, זאת אומרת, מצלמים את זה ממש בסמוך לשידור. לפני, בסמוך, אבל עם 4 סטנדאפיסטים. תודה רבה לשמואל וילוז'ני. תודה רבה. תודה רבה. במסגרת... במסגרת אספת בחירות, הבטיח ראש ממשלת איטליה סילביו ברלוסקוני להתנזר מקיום יחסי מין. וזאת עד הבחירות שהתקיימו באיטליה בעוד יותר מחודשיים. כתבנו ניסה לברר איך הוא מסתדר בלי החוואה ושואה. הנה. ערב טוב, אדוני ראש ממשלת איטליה סילביו ברלוסקוני. בונאסרה, טיטולה של איטליה. אדוני, למה החלטת שאתה מתנזר ממין עד הבחירות? דטרסינית כפורטדה של הקבטטה. חשבתי שזה בגלל שאתה רוצה להשיג את קולות הנוצרים האדוקים. לא, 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 זה בברך כסיבינית של קבטטה. וסליחה על השאלה האישית, אדוני. איך זה משפיע עליך? נצ'ון, אני פרווסת כתורבינה אולטי פאבלה, ניסטסטה, ניתה בטנגה שדוי בטטה. אדוני, איזו בשורה אתה מביא לעם האיטלקי לפני הבחירות? נו, בבס אימפורטנטי, ריקטו לאיטליאנו, פורטוגז, טראם, פאצ' וניקר, שיטה, לאטה, לשרמית, פאצ' וניקר, רב, נצ'ון, פארי, בלנה. איתו תפרפיס סקיינדנטה? את מה? איצ'י לפופת פרסטה פופרינה לקאטה. בכל מקרה, אדוני, איטליה נמצאת היום בשעת מבחן. מה תוכל להבטיח לבוחריך? נינופרטי לפרזידנטי לאיטליה. ניטו פרי בלטי ניצ'בלו, שיטה ורומבה. אדוני? סי, סי, מריה, דוצ'י נפטה לאקווה. נוטי פארטה אימפורטנטי, לטאברה ב... מריה, נשא פנדה לגובלנדו, סטירייטינטו, לחרנליקו, ססו ויאנינג פארטה. אישו ווליה למסטר הרבות, הפובלביר. מריה! בולי פוצצה. בולי פוצצה, תפיימי. Por favor, por favor. Ah. ¿Cuál es el? Zero Patrico. Ni chafón de David Copperfield. Ma. Come el virdo. Ma. In etovre peste la canina torpo le vestanda Italia. No ci vetre. Che bella Arnavon. Se morticcio la carvanico fa saliemer. Adonia, col... A col besedo, vuole ricordare il dottor Lemichu? No ci vetre la motello, pevravindo. לאמבטיקו, נטול לקורוטי, הסתבבי על הפפרבין. אדוני, אני פשוט חושב שאני אלה. סטופידו ופר. תודה רבה. מריה, לא שינה טלפון. אצ'ה לה פורלה, בלה, בלה. אני שמח מאוד להסביר את השחיות, את גורפה ירעים, לטוטי ארנב, מריו, היועזו ולאחרים, יעיד גולפה בבקשה!
שלום לך, ברוכה הבאה. שוב את כאן איתנו עם תוכניתך, השואלים, חמוסים וחיות אחרות. מה הבאת? או, אני רואה פה צבי. מה זה הצבי הזה? זאת לבן הגדיה. איך? לבן. לבן? והיא גדיה קטנה בת חודש. כן. היא חדשה כמובן. ומה יוצא דופן בה מגדיים אחרים שהולכים לבישול? היא מטיילת, היא גדלה בבית, היא מקבלת את הפינוק הכי גדול שאפשר, כן, היא רואים שהיא לקחה משהו לפני שהיא באה. הבנתי שהיא כבר מאוד מפורסמת. כן, היא עשתה פרסומת ובקרוב היא תהיה בטלוויזיה גם בפרסומת. למה, להסרת שיער בלייזר? משהו כזה. אבל הבנתי שזה חתול חכם, שזה עיזה? זה גדיה? זו עיזה, זו גדיה הקטנה, והיא הולכת אחרה, היא רצה אחרה, היא הרבה יותר טוב מכלב, היא מקסימה, היא קופצת על השפה בבית, עולה על המיטה. העיניים שלה אדומות, מה היא מעשנת? אני לא יכולה לספר לך. אוקיי. אז היא עם סטיל הרוב היום, אני מבין. היא גם עושה פיפי. לבן לא. לא, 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 על הספה! תיזהרי ממני, אני חוצפנית. אלי, מתרגשת ממך. אני רוצה להזמין את דני רופ לפה. תגידי, התנין הזה, מה שיש עליי זה צלופה, נכון? כן, זאת קרמלה. קרמלה הצלופה. כן. בואי תשימי עלייך את הטוקי. לא עליי, לא עליך, עליי, בסדר. יש לך גרעינים? זאת קרמלה. היא מדברת, נכון? היא מדברת, בטח, היא קוראת את האבא שלה. קרמלה, קרמלה, קרמלה. עוד הפתעה קטנה. אוי, יאללה, בוטן. זה טוויטי. יאללה, זה טוקי? זה טוקי קטן. אבל זה לא אפרוח צהוב בדרך כלל? בדרך כלל. כן. הפעם לא, אתה יודע, אצלי הכל מיוחד. יאללה, זה שרקן, נכון? הוא גם שורה, כן. הוא מניח את הראש למטה כדי שתלטף לו את הראש. נכון. אבל זה, קוראים לזה בז השלג? כן, קוראים לזה בז צהוב. קחי את הדבר הזה. זה פה, היא התחרבן על החליפה והלכה... תגידי, הבאת גם שואלים. הבאתי שואלים, כן, אני אראה אותם. מאיפה הם הגיעו השואלים? השואלים האלה מגיעים מסיני, זה השואל הכי קטן בעולם. זה סוג השואלים הכי קטן שקיים בעולם. רגע, השואלים מסיני? שואלים מסיני. אז הם הביאו לגדית החומר. כנראה, כן. יפה. אתה רוצה שאני אוציא אחד? אה? אתה רוצה שאני אוציא אחד? אה, תוציא. אם תסכים לגעת בו, זו הפרווה. זה מחזיק מפתחות, נכון? כן, זה מחזיק מפתחות מקודם שהחזקת. כן, לא תתקרבי, זה... הידידות בינינו היא גם מפה בסדר. היא מרוססת? היא שמת לה... כן, כן, יש לה בושם והכל, בטח. אבל לא, את נתת לה זריקה על הזה? יופי. תחזירי את החולדה. תחזירי את זה. לבן זוזיק. מה הם אוכלים השואלים? הם אוכלים פירות, ירקות, הם אוכלים בשר. וענבים מהכרם, נכון? ענבים, כן, הם מתים על ענבים. ואתרוגים כפוי. אני רואה פה, מה זה התנין הזה? זה בוב מרלי. בוב מרלי, תקראי לו. תן לי קצת רגע. אוקיי. זה בוב מרלי, היינו חייבים לספר אותו קצת בגלל כל הרסטות שלו. מה זה, שפן? כמו שרואים, הוא היה מלא ברסטות. מה זה, ארנבת? כן, זה ארנבון ראש אריה, בצבע... זה נראה לי ממש זרוק. הוא אחד כזה, כן, יש פה עוד אחד כזה. זה נורא יפה, תני לך את זה, תחזיקי את זה. תשמעי, סלח לי. תגיד לי, מה עם החרדון? החרדון, אני אראה לך את החרדון. מה מיוחד בחרדון הזה? זה חרדון מזוקן. שבי על הכיסא הזה. תודה. מה זה מזוקן? הוא לא מתגלח? זה חרדון מזוקן, הוא לא מתגלח. אם תראה על הגוף שלו, יש מלא קוצים. זאת חיה מדהימה. זו חיה... תראה, הוא ממש אוהב שמלטפים אותו. נכון, תלטפי אותו. אני מלטפת אותו כל היום. יפה, חיה משהו. אם תנסה לגעת בו, הוא לא מפסיק בכלל. כן, כן, בהחלט, מתקשר. למה הוא מזוקן? הוא מזוקן על מנת שטורפים לא יוכלו לאכול אותו. כמו קיפוד, הוא מלא בקוצים, אז אף אחד לא יכול לאכול אותו כמעט. אבל הוא זה שצד ימין, וצד את הלחם. גם כן, גם כן. הוא אוכל צרצרים. הוא גם מוציא עכשיו את הלשון. יפה. קח טקסט ותעבור על השאלות של דני רופ. אולי תאכיל אותה קצת? אני אתן... בוא. סחטן עליך. יש לך שם צב, נכון? יש לי פה את בלה. זה צב אורנגוטן, נכון? שנייה, אני אוציא אותה. תשמעי, הגדי שלך במנצ'יז, הוא גמר את הכל בשנייה. מה, עוד? איזה מתוק, איזה באבי. יאללה, איפה אפשר לבגוד? באיזה מסעדה הייתי? אין דברים כאלה. תכף אני אדבר איתך. מה זה הצו הזה? זאת בלה הצבא, היא כבר הייתה פה כמה פעמים, אבל אני לא יכולה לעשות פה שום דבר, היא רצה אחרי כל פעם שאני יוצאת מהבית. תשמעי, הקשר שלך לחיות זה מדהים. כל שנה זה... לא. זה הוגדל? יש לכולם 13 משבצות, וכל שנה המשבצת גדלה. אין לנו הרי... תסבירי לי קצת על הצו הזה, זה באמת מאוד מרתק. אני אתן לך שגם יצאו שידורים עכשיו ברוב מדינות העולם, הם מתחברים אלינו. תסבירי לי טיפה על הצו הזה. היא בת 3 בסך הכל, היא תגיע לגיל של 100 שנה בערך, משקל של 100 קילו, כמו שהיו פה בפעם שעברה. פעם שעברה הבאתי חצבה ענקית. תן לי פלוס של הראש, בוריס, טיפה לך על הראש שנייה.
לא דודו טסה? תגידי שאני מגזים. אתה לא מגזים בכלל. זה התמונה שיש לו בפספורט. נכון, נראה לי. גם עם הקרחת מתאים. יפה. ולפי הצבע. מה קורה פה באקווריום עצמו? האקווריום עצמו זה מתנה שהבאתי לך, שיעמוד ליד הביזונה. וואי! אני מקווה שתמשיכו להשאיר את זה פה. מה אנחנו רואים פה? זה, תדעי לך. יש פה דג קרב. דג מה? דג קרב האדום. הוא סופר לצד השני. איפה? תסתכל שם. בוא רגע, תראי. נורא, אתם רואים, מצליחים לראות? אתם רואים את הדג? יופי. מישהו מכם רוצה את זה? מתנה שאני נותנת לך, אתה נותן במתנה? מה פתאום, בחיים, אני שם את זה כאן, על זה של, על ה... שלא יפגע בשכינה, שלא יפול על המים. זה ארנבון הנשיא, זה הארנבות הקטנים ביותר שקיימים בעולם, מסוג הזה. אני מקווה שהבת שלי לא רואה את התוכנית עכשיו, כי אחרת אני מתקווה אותך, אני בצרה איומה עם הדבר הזה. זאת ארנבת? זאת ארנבת הנשיא, זה הגודל המקסימלי שלה. יכול להחזיק אותה. יאללה, היא מקסימה, היא מקסימה. סוף סוף הוא מסכים לגעת במשהו. זה מדהים, מדהים. נראה טעים גם, שיה, אני מדמיין פירה. תגיד, לא לכם, חבר'ה, זה כשר. תלוי באיזה עדה. מה קרה לכם נוצרים? אוכלים את זה, מה אתם? הבנתי שהטוקי גם עובד כמעברר, נכון? זאת קרמלה, כן. קרמלה, בואי רגע, קרמלה, קרמלה. בואי, תעשי כושר קצת חם לילי, תעשי קצת כושר. אוי, איזה יופי. נכון, מעברר? קרמלה, תשאירי. לא, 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 עזבי. מי את מקללת? דברי יפה. תשמעי, חגית, תודה רבה לך. אנחנו נתראה שוב בזמן הקרוב עם חיות אחרות. ושועל אחד ברח מתחת לתפאורה, אבל לא נורא. תודה רבה לך, חגית גופן. תודה רבה. על הבמה. נמצאות הזמרות הנפלאות, יהודית רביץ, אהוב ועוזר, יקבלו אותן עם השיר המקסים, האיש ההוא, בבקשה. יהודית ואהוב, בבקשה. Thank you.
תודה רבה ליהודי טרביץ ואובה עוזרי על השיר והמילים ועל העיבודים היפהפיים של משה דעבול. השיר הזה נמצא כמובן במפתח של זהב, אובה עוזרי. דיסק יפהפה. תודה לכל מי שהיה כאן הערב. יהודי טרביץ, כמובן, אובה עוזרי. חגית גוכפלד, תודה רבה לך על החיות שהבאת לנו. פעם הבאה החיות יותר תנין, לוויתן, אתה יודע? תגרנו. לחגית, זה שמואל וילוז'ני, דני רופ וענת גורן. מחר יהיו פה רמי ורד, משה כחלון, חבר הכנסת משה כחלון, אנחנו נראה מי הוא, ופבלו רוזנברג, פבלו רוזנברג, יהיה כאן איתנו. כולנו מתרגשים לקראת פבלו רוזנברג. אחרינו גיא פינס, לילה טוב, סעו בזהירות, בשורות טובות, ביי. ערב טוב, גורבותיי וגורבונותיי. היום בתוכנית איחוד היסטורי. המטומטם הזה. והנגל הזה. גם משה כחלון יהיה. התחלת להמציא שמות? והזמר פבלו רוזנברג. אמרתי טוב? לא. טיפש. טיפש, אתה טיפש. וגם רמי ורד יהיה. מי זה? מה זה משנה? והבן שלי סאלח. מה? אתה פה? לך לעבוד, יא נגל. תלך לעבוד. תלך. תצא החוצה. תלך. תצא. יושב פה על הנשמה שלנו. רגע, חטא, אל תשבו. מה, לא, מה קרה? קרחנה? כאילו, מה? איך לא מאשפזים אותך בכפייה? שבו. לא צריך, לא, שבו. ממילא אתם לאט לאט תקפאו ולא תצליחו לזוז, לאט לאט. אבנר, מה נשמע? איך החלטורות של משינה? על הכיפק. היום פורסם בעיתון שחוקרים גילו ששקשוקה טובה לבריאות ומונעת מחלות, כן? זה הגיוני, כי מי מכין שקשוקה? דוקטור שקשוקה. עכשיו רגע, אם שקשוקה זה תרופה, מתי לקחת אותה? לפני האוכל? אחרי האוכל?
כמו לכל שקשוקה, יש לשקשוקה תופעות לוואי, עייפות, צריבת, ואתה יכול במקרים נדירים גם להפוך לטריפול תאי. הוא גם בגב בקנה חפת שמשמש. חוץ שמרד ידין זב ביחד שמש. צור איתה עלי הבית, אליה נחרפו. זה שפה אנגלית הפוכה, טריפול תאי. האמת שאני מת על שקשוקה ועל סביך ועל שווארמה ועל פלאפל, אני גם מת על הקטע הזה שאתה בא לדוכן, אין, כל אחד זה קורה, אתה בא לדוכן ועוד לא הספקת להבין מי נגד מי, וכבר המוכר תוקף אותך ב-700,000 שאלות. מה בשבילך? אמרתי לפני, מה לאדוני? מנה חצי מנה, לקחת בעמידה בריצה, בקפיצה, בתזוזה, לשים לך חומוס, צ'יפס, סלט, טורקי, שריפה, חריף, קצת עמבה, בלי עמבה, מסמרים למעלה. עכשיו, אתה המום, אתה אומר לו, מה, כל זה נכנס בפיתה? אומר לך, בטח. הוא מסתובב אחורה וצועק, דוד, תעשה לי אחד רגיל. ויש את האנשים שמגיעים למקומות האלה וממש לא שייכים, זה תמיד איזה חננה שהוא מתכנת מחשבים באמדוקס והוא תמיד מנסה לשחק אותה כאילו הוא מבין עניין ומבקש משהו לא קשור לחלוטין. אח שלו, אפשר לקבל קצת קטשופ על החומוס? והמוכר כל כך בהלם שהוא מסתובב אחורה ואומר, דוד, תעשה לי אחד רגיל מגעיל. אבל עזבו אתכם, הכי חשוב בפלאפל זה החריף. רק כדאי שתזכרו משהו, חריף הוא לא חריף באמת אם הוא לא עושה לך הזעה במצח, גירודים בראש והרגשה שמבשלים לך שיפודים על הלשון. Save the country! I can save the country! I'm a veteran! הערב יהיו פה איש מאוד מצחיק וחבר יקר. רמי ורד יהיה כאן איתנו. רמי ורד. חבר הכנסת משה כחלון. מספר אחד ברשימת הליכוד אחרי השר לשעבר סילבן שלום, ואז אמר פבלו רוזנברג יהיה כאן. מחיאות כפיים לאשה הקייטרינג של ברד פיט ואנג'לינה ג'ולי. חברים שלכם. תודה לאבנר חודרוב ולביזונות. פוקס, מוקדם יותר, היה כאן מפגש פסגה מרגש בין שתי רשויות תרבותיות ידועות. בואו נראה. מי זה? זה אני, נערי. אה, וואלי, על הבכתי. סאלח! מה? רוח אבטח על באב, יא נערי, סכתת שיושב פה בבית, עבד, נערי, בלי בית קר. תלך דבטח את הלדלת. אללה, שלום כל מי, תתני. שלום לך, יא כלב. שלום לך, תנשמת. לקשב או אתה יושב? ישבתי. שב. שב, אני יושב. הוא שבשה בבחלחק. מה אתה אומר? מה אתה אומר? לא, אני שואל אותך מה אתה אומר. לא, מה אתה אומר? מה אתה אומר? אני אומר, אין חדש תחת השמש. אפרופו תחת, מה שלום אשתך, כרמלה? קח את אשתך, אביבה, תוסיף לה 7 סנטרים, ועוד 50 קילו וקיבלת את כרמלה. מה? כרמלה שוקלת 250 קילו? זה לא אישה, זה אוטובוס תיירי. תודה רבה על המחמילה. אשלום, אל תחמיל על כרמלה. תודה רבה. מה שלום אביבה? אביבה שלי זה משהו מדהים. התחילה לישון בעירום מלא. חדת חיה. אתה צודק. חדת חיה. כן. אוהב לי על הבכתי, מה? חדר מדמיין, אביבה. אל תדמיין, זה מאוד עצוב. אתה מדמיין. גועל נפש. אני, תשמע סיפור. לילה אחד. והסתובבה מתוך שינה, נתפסתי בחריץ של התחת שלה, 3 שעות לקח לי מכבי אש לחלץ אותי משם. שמשתה תה? למה לא? בשמחה.
כמו שאתה אוהב, תהיה בהיר עם 30 שקיות. תבואי, 30 שקיות. סאלח! סאלח! אה, אבא. אבא, אבא, בחלקה, תשב לי פה בבית, לא הולך לעבוד, הולך תכיר מישהו, זהו, תביא את התה של סנאים שלי. תבוא. תביא, הולך תמצא עבודה. הקעדת על הפלוס מלא, תמייתני, אנת ואמק, על החיים שלי. יאללה, פיג'אמה של שלוש בצהריים, אתה עם פיג'אמה, ועמסע את ג'ערת, יאללה תצא. תקע לך תה, תקע לך תה. חשבתי לך גם עוגיות, תטבול. תתחלש. כן. אמרו לך פעם שאתה גבר נאה ויש לך ראש גדול, מקדל לדלעת? באמת? ולך אמרו שאתה גמד שנראה כמו פצע? יאללה, אם אנחנו כבר באווירה טובה. מאוד טובה. וואללה, אני קניתי לך מתנה, שתריתו לך מתנה שלא ראיתי אותך. מה אתה אומר? וואללה, יעתוק. תודה רבה. לא, יעתוק. יעתוק. מה זה, יין קברנס אביניון? לא. זה מים מהקישון, תשתי עכשיו שלא יברח הערום, אולי תחתנק ומה עיינק בעין. אני אשמור לאביבה. אשמור לאביבה. אז אם כבר נותנים מתנות, שכחתי לתת לך את המתנה שלך. תודה, לא היית צריך. שלא ראיתי אותך. תודה, לא היית צריך. לא, לא, לא. אני אתן לך מתנה, אוהב אותך. תודה רבה. מה זה? זה עוף מטובל מטיבטע. תאכל מהר שלא יתקלקל. עכשיו תאכל. לא, לך אני לא חזיר, אני אתן לסלח בכרמלה שיוכלו. בסדר. כן, אולי ככה אשאר לבד, הכל אני מבקש. שופים יקרים, אנחנו פונים אליכם לעזרה. נשארו בארץ נורא מעט אנשים שמדברים במבטע עיראקי. זה חבל, כי זה מבטע מצחיק. אנא ממכם תצטרפו אלינו לעמותת מעזם. ראשי תיבות, מבטע עיראקי, זה מצחיק. בואו נלמד אתכם בארבעה שיעורים מבטע לבוש ואוכל ונימוסים. תמות יא כלב. שיאכל אותך דלפין. מעזם, מבטע עיראקי, זה מצחיק. האורח הראשון שלי ערב לזרק כדורסל כבר ארבעה חודשים הספיק להיות בחדר מיון שש פעמים, החייל היחידי שנפצע בעת שירותו הצבאי כשזרק אבן על פצצה. אני שמח להזמין איש מצחיק וחבר יקר, רמי ורד. שלום וערב טוב. אהלן. א', אני שמח לפגוש אותך, אתה יודע, תקופה ארוכה מאוד לא ראינו אותך. נכון. אנחנו מאוד שמחים להיות שאתה איתנו. סיימת לא מזמן 600 הצגות עם מופע סטנדאפ שלך. נכון. שעונה לשם המפתיע, שם מאוד מקורי, רמי ורד. רמי ורד, כן. ועכשיו מופע חדש. חדש. חצי הכוס הריקה. נכון. כוס ריקה על שום מה, ספר לנו. קח את הזמן, תחשוב שאתה קל. אז תן לי רגע לחשוב על זה. לא, האמת שהמופע הזה, הפעם החלטתי ללכת עד הסוף על איך שאני באמת. כן. אני בן אדם שלילי. אני, נגיד, הולכים למסעדה, אני יודע מראש שהאוכל יהיה חרא והמלצר ישנא אותי והטיפי... אני יודע מראש שיהיה גרוע, ולרוב זה גרוע. אנשים נהנים, אני סובל. אז בגלל זה הלכתי על... כל המופע הזה אני בעצם מדבר על דברים שמעצבנים. בכלל אתה מתהלך בעולם עם שנאה תאומית לכל מה שזז. כן. מה מעצבן אותך? אנחנו לא ראינו לך תקופה מאוד ארוכה, ואנחנו פתאום רואים אותך היום. הכל מעצבן, אפילו חברים, אתה יודע מה? כן. חברים, יש את הקטע הזה לחברים שרוצים שתעשה מה שהם עושים. כן. אתה חייב ללכת לרופא שלי, אתה חייב לבוא למוסך שלי, אתה חייב להצטרף לבנק שלי. יש לי חבר שנהרסו לחיים, רסמי, אני אומר לך. אתה חייב לשכב עם אשתי, אתה יודע, כל מיני כאלה. הבן אדם, כאילו, נהרסו לחיים בגלל חבר, כי חבר שלו אמר לו, תשמע, חבר שלו התחתן, אמר, אתה חייב להתחתן, זה כיף להתחתן, זה אהבה, זה שיחות בערב, אתה כל הזמן לא לבד, אתה נהנה, אתה נהנה, יש הרבה סקס, כל מיני שטויות כאלה. הלך אחרי ניג'וס של שנה, הלך התחתן, שיפסיק בבן אותה מוח. גילה, לא סקס ולא כלום, פעם בשנה בחגים, אתה יודע, רע מאוד. אחרי שההוא התחתן, ההוא עשה ילד, בא אומר לו, תשמע, אתה חייב ילד, ילד זה כיף, זה הרבה אהבה, חיים שלך 180 מעלות, וחמוד ועושה גיר, ואתה שר לו שירים, הלך אחרי ניג'וס, הלך עם אשתו, שכנע אותה בערב חג, שתתה יין, עשו ילד, איזה זה, לא גר ולא, הבן ילד מחרבן ומקיא כל הזמן מהאף, כל הזמן חיתול צריך לסגור ולפתוח, אז עכשיו הוא עם אישה ותינוק ולא ישן בלילות, אז הוא בא ועובר למודיעין החבר, אז הוא בא ואומר לו, אתה חייב לעבור למודיעין, אין איזה עיר ברמה, ואיזה אוכלוסייה ברמה, רק טייסים ורופאים, זהו. כן. כל פרויקט בארץ זה רק טייסים ורופאים, איפה הם מצאו את כל הטייסים והרופאים? אז הוא הולך עובר עם האיש הבנת למודיעין, ואין שם לא טייס ולא רופא אחד. הכל פריירים שחבר שלך, תבואו, מודיעין, מקום על הכיבק, על הכיבק. נורא. ואז...
זה אלה שמתקשרים בערב לחברים, תעשה לי טובה, תבוא אליי עם מי שיעמוד. זהו, קרוע מודיעין, עכשיו הוא גר במודיעין, הוא עם אישה ששונאת אותו, ילד שבוכה כל הלילה, ואז בא אליו חבר שלו, אומר לו, תשמע, אני מתגרש. אתה חייב להתגרש. איזה חרא מודיעין, איזה זה, איזה זה. אתה אוהב לראות טלוויזיה עם בחורות? שונא. למה? כי בחורות לא יודעות לזפזפ. גברים אלופים בזה, הבואים זזה, גבר מזפזפ עד שהאצבע נשברת לו. עכשיו אם בשנייה שהוא על הערוץ, הוא לא רואה גול, בחורה ערומה, או אוטו מתרסק, הוא לא רוצה. הוא ממשיך, הוא ממשיך, הוא ממשיך. באישה לא, היא מתעמקת, היא רוצה לראות מה קורה, וזה, ועוד ערוץ, ועוד ערוץ. עכשיו, אם חס וחלילה, היא נפלה על ערוץ, ויש שם אישה בוכה... זהו! היא עושה פופקורן, אומרת, זה דרמה! לא, היא רוצה לדעת למה. למה היא בוכה? מה עשו לה? מה קרה לה? עכשיו, בשביל לדעת למה, היא לוחה, רוצה ללחוץ על אינפורמיישן. יש לנו עכשיו אינפורמיישן, שאתה מסביר לך משהו, היא באה ללחוץ על אינפורמיישן, תמיד בטעות היא תלחץ על הכפתור הירוק, ואז עולה, המתן שלוש נקודות, מוות. כללה באה על הממיר, תוציא אותו מהחשמל, תחבר אותו, שפוך מים, תביא, לא יודע מה, הרב בגד, אין כלום. אתה תקוע עכשיו 15 שנה עם המתן שלוש, מי זה המתן? התחקירנים שלנו, שמקשיבים באמת לאנשים הגרועים ביבשת, ערכו חיפוש מעמיק ויסודי, ומצאו שאתה מאוד חרדתי. אני חרדתי. עכשיו, אנחנו לא ראינו אותך תקופה מאוד ארוכה, והיום אנחנו רואים אותך פעם ראשונה אחרי הרבה זמן. ספר לנו. אני לא נעים לי ליד כל הקהל להגיד, אבל אני... לא, אף אחד לא רואה, ערוץ 3 זה אתה יודע. נכון. ואלה ועוד שניים שהם טכנאים של ערוץ 3. אני באמת... אל תדבר חזק, יכול להיות שאתה תעיר אנשים בבית. לא, אני לא יודע, אתה לא חרדתי בכלל. אני חרדתי מאוד, אבל לגבי ילדים שלי אני לא חרדתי. אני אסף, אני כל הזמן רוצה להיות במיון. אני בגדול, עכשיו רוצה לרוץ למיון ואני מחזיק את עצמי. כן. אני, תשמע, היה לי לא מזמן הופעה, זה היה... במקרה הזה אתה לא צריך כי יושב רופא. בדיוק, אתה רופא, אבל הייתה לי הופעה לפני שבועיים, והיה קר, עכשיו קר, מאחורי הקלעים, ואני עומד מאחורי הקלעים וקר לי, אז הנגן שלי, שם, הגיטריסט, יש איתי גיטריסט על הבמה. איך קוראים לו? שם חמאמי, זה השם שלו, אמיתי. שם חמאמי. חמאמי. גבירותיי רבותיי, שם חמאמי. שם חמאמי, שם חמאמי. לא, אבל הוא לא מדבר ככה, אז שם אמר לי, בוא. לרגע חשבתי ששם חמאמי. לא קשור לדין חמאמי, שם חמאמי זה משהו. שם חמאמי הוא בחור ברמה גבוהה מאוד, מנגן על גיטרה נורא יפה. קור דה שוט, אני קר לי, אז שם חמאמי אומר לי, בוא נתאגרף קצת, שיהיה לנו חם לפני שעולים לבמה. אז אנחנו מתאגרפים, הוא לימד אותי דבר שנקרא המהדק, תראה. המהדק, תקשיב, אל תפחד, המהדק זה שעושים ככה. אגרוף משני הצדדים. כן, ללב. זה המהדק, כאילו ידקו אותך. כן. עכשיו אנחנו נלחמים 10 דקות, ואז צועקים במיקרופון, רבותיי ורבותיי, קבלו את רמי ורד. חשבתי שם חמאמי. לא, אני עולה על הבמה, ופתאום אני קולט שאני מתנשם. יש לי קוצר נשימה, ואז אני אומר לעצמי, רגע, אולי יש לי התקף לב. עכשיו, כל זה בראש, תוך כדי שאני מתחיל להופיע. עכשיו, 20 דקות, אני אומר, אני אעזור עכשיו את ההופעה, אני ארוץ עליו. כואבת לי, היא לא כואבת לי. עכשיו, אני בפחד שאני בהתקף לב, ומזיע, ואני בקריז, ואני בעוד שעה אומר לקהל, תשמעו, אני לא כך מרגיש טוב. לדעתי, אני חוטף התקף לב. מפה לשם, בסוף ההופעה, אני אומר לשם, ראית מה זה? אני לא יודע מה היה לי, אני רוצה ללכת לרופא. היה לי קוצר נשימה, אומר, כן, מטומטם, 20 דקות הלכנו מכות לפני ההופעה. כאילו, איזה מטומטם אני, אתה יודע? ועד היום שם חמאמי עצור. אז תשמע, זה לא זה. אני הייתי, תשמע, השיא שלי היה, הייתי עם אשתי בירח דבש, בבאזל. שמעתם על העיר הזאת? יש משהו כזה. סרט שלמד על המרפסת עם באזל, כן. הגענו ל... נו, מי זה? איך קוראים לו? הרצל. כן, אבל איך קוראים לזה שעמד? הרצל לא עשה ככה. מי עשה? הרצל עמד על המרפסת. לא, אבל הרצל עשה ככה כדי שהפלטון לא תברח לו. נו? בכל מקרה, היינו בירח דבש. והיינו בבאזל, שזאת עיר מגעילה, דוחה, יש לה נהר, מצד אחד שווייץ, מצד שני ג'ורה. ג'ורה! עכשיו לא מצאנו מלון, הגענו למלון אמצע הלילה, שזה פאב. זה פאב שמעליו יש חדרים, הבעל בית אלבני, הפאב מלא גרמנים, פעם ראשונה שאני רואה גרמנים. גרמנים שמנים לחיים, שותים בירות בדליים. דליים! דלי של בירה, איך אתה שותה? אני מים, לא יכול לשתות את הכמויות האלה. עכשיו אני אומר לה, זה פקיד קבלה, מאיפה אתם? אני אומר לה, אנחנו מישראל. הוא אומר לי, no, say England, England better, יותר טוב אנגליה, אל תגיד ישראל. כבר אני מבוהל, באתי לחדר, שמתי את כל הרהיטים על הדלת, ואז היה לנו אז מזלג. היינו עושים מזלג לעשות תה. אז היה לי מזלג חשמלי, לא היה סוכר. אמרתי, אני ארד לפאב להביא סוכר. אני יורד לפאב, אני הולך בפאב להביא סוכר, מלא גרמנים. לא, קשונר, ויישונר, כל מיני דליים של גרמנים. ניינל ונדשרד. ואז אני בא לקחת סוכר, ומישהו צועק, אאוט! עכשיו אני, הרגשתי, אני בשואה עכשיו בדחאו, אני עומד, הולכים להרוג אותי. עכשיו אני לוקח את הסוכר, הולך אחורה, בא לטלפון, פותח את הספר טלפון, אני רואה, יש את הרב של באזל.
הרב, אני מחייג אליו, אני אומר לו, תשמע, מדבר ישראלי, אני פה עם אשתי, לדעתי יש פה נאצים, יהרגו אותי, אני לא יודע מה לעשות. הרב אומר לי, תשמע, איפה אתה נמצא? אמרתי לו, רחוב זה וזה, הוא אומר לי, אוי ואבוי. לא טוב, אמרתי, מה לעשות? אומר לי, הרבנית פותחת כבר את הספה, תבואו לישון אצלי בסלון. אני עולה אשתי, אני אומר לה, בואי נוסעים לישון אצל הרב. ומה אתה כאילו, אתה לא נורמל? אתה ממש דפוק, אתה יודע? אני בעייתי, אני בעייתי. לא הצלחתי לשכנע אותה, שמתי עוד פעם את כל הרהיטים. הלכת לישון אצל הרב של באזל? כמעט, אשתי לא ויתרה, היא לא נתנה לי. היא לא נתנה לי. תשמע, רמי, תודה רבה, תודה רבה לרמי ורד. כבר נגמר. לרמי ורד יש מופע מצחיק מאוד, מופע חדש, חצי הכוס הריקה, יום חמישי, תיאטרון יהלום ברמת גן, פרימיירה. תודה רבה לרמי ורד. תודה רבה. זה כמו דוד, ויער דוד המלך, הפורט על מי צורו אמרו, כתוב לי בו ביין את שירו, וזמרו את שירו אמרו. מה זה היה עכשיו? בימים אלו משודרת בערוץ 10 תוכניתו של קובי מידן, הבטחנו זה לזו, שדנה בקלות שבה אנשים מתגרשים בארץ. תחקירני התוכנית גילו שבמקביל עובד קובי על תוכנית חדשה, והשגנו את הפרומו של התוכנית הזאת. שימו לב. הוא הביא לכם את החדשה המסעירה, שגירושים זה לא טוב לילדים. הוא הימם אתכם כשסיפר שהורים שמתגרשים לא חיים ביחד. והוא עושה קריינות לכל פרסומת שאתם מכירים. כי אנחנו כאן בשבילך, כללית מושלם. מהאיש שהביא לכם את הבטחנו זה לזו, מגיעה התוכנית החדשה, הבטחנו לא למות. תוכנית שתוכיח לכם שלמות זה רע. למה אתם מתים? ניסיתם בכלל דרך אחרת? אתם לא מבטרים מהר מדי. אבא היה בן 86 כשהוא עזב אותנו. זה היה נורא קשה. זה קשה, עצוב ונוגע ללב. ואני אומר את זה כאדם רגיש, מרגיש ואמפתי. סבא היה בן 904. יום אחד באתי אליו הביתה ומצאתי אותו על הרצפה, ככה. הרגשתי כאילו הוא בגד בי. חבל שלא התקשרת אליי. למה? כי אנחנו כאן בשבילך, כללית מושלם. הבטחנו לא למות, הסדרה שתוכיח לכם שאנחנו מתים מהר מדי. ובעיקר באופן סופי מדי. הבטחנו לא למות. אל תמותו לפני שתראו את זה. למה? כי אנחנו כאן, בשבילך. כללית מושלם. כללית מושלם. ועכשיו לכמה התרחשויות שקרו כאן מוקדם יותר בזמן צילום המערכון. הנה, בשוק. זה קשה, עצוב ונוגע ללב, ואני אומר, אני אומר את זה כאדם מרגיש, מרגיש ואמפתי. נורא קשה. זה קשה, עצוב ונוגע ללב, ואני אומר את זה כאדם מרגיש, מרגיש ואמפתי. אני גאון. אין עוד אדם כמוני בגלקסיה הזאת. הוא בעיקר באופן סופי מדי. הבטחנו זה לזאת. יאללה, יבוא שלב. כן, האורח הבא שלי היה נשיא המדינה למשך יומיים, הוא נוהג במבוצע כ-13,000 קילומטר בחודש, והוא היה אלוף חדרה בפינג פונג. אני שמח להזמין את חבר הכנסת משה כחלון. קודם כל אנחנו חייבים לומר שאנחנו נמצאים 60 יום מהבחירות ואנחנו צריכים להיזהר בתעמולת בחירות, אז ככה שאנחנו שנינו ניזהר לא להיכנס לתעמולת בחירות. בכל אופן, נפתח במספרים. זכית בפריימריז 1,545 קולות מתוך 2,700. כולם מהארץ? רובם. רובם. סחפת את מרכז הליכוד וזכית בפעם הראשונה ברציפות במקום ראשון.
איך זה נזכת פעם ראשונה ברציפות? אה, לא, זה שאלה מסוגמנת, לא נכון. איך זה באמת להיות? איך זה שכוכב אחד לבד מעז? אני צריך גם לענות או רק לצחוק? אני אומר, מזהים אותך כבר ברחוב? כן, כן, מזהים אותי, מזהים אותי, מאחלים הצלחה. אתה לא יכול להיכנס לתמונת בחירות. כן, כן. אז מזהים אותי, וזהו. נחכו. עד שבת שמש. תגיד, כרגע אתה סגן. אתה סגן. וואלה, גבי, אתה לא מכיר אותי. חכי. פלפל שום מעל הלשון של הכנסים, חכי. ככה השכנים אצלנו בשכונה היו... יאלי, אם אתה תפריע, אפל בצ'ומה, נכניס לך בפה. תגידי רגע, עכשיו כרגע סגן של רובי ריבלין, יושב ראש הכנסת מן הסתם, חבר הכנסת דהם שאני אוציא אותך מהאולם. מי החבר הכנסת באמת הכי מרגיז? הכי מרגיז זה האמת, זה מחול. חבר כנסת מחול. חבר כנסת מחול. אני מוכן, מי זה מחול? מחול זה חבר כנסת מסיעה ערבית שהוא... מעצבן? מה זה מעצבן? שאני יושב ושאור הוא מפריע. לא חשוב באיזה נושא, לא חשוב מה הוא קודם כל מתנגד. הדבר הזה שאתם חושבים נגד המדינה הוא אומר ככה. מי אתה? חבר הכנסת מחול. צא החוץ, אני קורא אותך לסדר. סדר את החדר. תגיד, הסתכסכת במליאה עם מישהו שם? לא, לא מסתכסך, אתה מנהל את זה כמו שצריך, אחר כך בוא, אתה יודע, אפילו גם אתה מוציא מישהו, פעם אפילו הוצאתי 14 חברי כנסת ביום. ביום? ביום. זה מוציא דיסקוסר. אבל זה היה בעקבות איזושהי פעולת מחאה של ש"ס ואגודת ישראל על מצב העוני. כן. הוצאתי 14 חברי כנסת באותו יום, זה היה שיא חסר תקדים. אבל אחר כך ישבנו במזנון. תגיד, מהשפונג לא הוצאת אותך במטרה, במה אני הולכים בחוץ? לא נשארו. עוד מעט נחזור לפוליטיקה. אתה, התחקירנים שלי מצאו שהיית אלוף חדרה ופינג פונג לילדים. כן, אמיתי. אמיתי? אמיתי. אתה יודע שאני הייתי אלוף הצד המערבי של בגדד ופינג פונג, אצלנו משחקים עם זה, עם שלרם. אתה יודע איזה שלרם? ידע, בדיוק בוא נשחק, בוא ניגש למשחק. תן לי כתף פה. עליו, אוקיי. שברת שיא גם כשהיית נשיא. איזה שיא שברת כנשיא? אתה לא יכול פינג פונג ולדבר איתי שנייה? אני יכול, אני יכול. אלי, אלי, תדע. אני אומר ששברת שיא בתור נשיא, היית 48 שעות. הייתי 48 שעות וגם החלפתי את הנשיא פעם. בוא רגע, בוא, אלי, בוא. מה לדעתך, אני עם ערג' לא יודע, מי יודע מה? כן. זה יד שמאל. יד שמאל. כדור בגובה. כן. ולהקות, זה המתקה. זאת המתקה. אוקיי. זהו, אז למה ברשת? הבאת אותי לפה מי זרוק עכשיו. תראה, אלי, אצלנו בשכונה, בשכונה שגדלתי שם, באולגה, היה לנו שולחן פינג פונג אחד ל-1,500 ילדים. אז היינו, אתה יודע, המועדון הרי נפתח ב-4, היינו בשעה אחת באים לתפוס תור. אבל היו כאלה שהיו צריכים להתאמן, אז הם היו משחקים פינג פונג בלי כדור. אז זהו. אז לכן אתה כנראה נצטרך להתחיל לעבור. תגידי, באחת הפעמים שהחלפת את הנשיא, שברת עוד שיא, מה קרה באחד האירועים שהשתתפת בהם? אני אספר לך. כן. אתה מתחיל להרגיז אותי בעניין של הפינג פונג. אסור לך לעשות תעמולה. זה לא תעמולה. בלי תעמולה. לא, אלי. אז עכשיו אנחנו נשחק פינג פונג באמת. בטח, באכזריות. נו, מה היה במפגש הזה? לא. תגידי רגע. אלי, במפגש הזה הייתי צריך לקבל נשיא דרום אפריקאי. זה נשיא מדרום אפריקה? כן. והייתי צריך לעלות על השטיח כדי לקבל אותו, רק שכחתי שאני הנשיא, והמתנתי לנשיא. אז המאבטח, עכשיו כשאתה... המאבטח אומר לך, אתה נשיא. אתה צריך לשים רגל ראשון על השטיח על מנת שהוא ימשיך איתך. אז אני עומד, אני מחכה לנשיא. המאבטח אומר לי, כחלון, אתה הנשיא. אז זהו, זה... על זה אומרים נחל אופה. ראית מה זה? שברת אוצי, אבל דווקא לא כשהיית נשיא, אתה מחליף מכוניות כמו גרביים, זה נכון? נו בטח, אנחנו... מת!
כמה קילומטר אתה עושה בחודש? 13,000. וכמה עשית בזמן הפריימריז בליכוד? לא, בחוץ החוץ, לא בחוץ היה. לא נחשב בחוץ היה. אתה לא יכול לעשות תעמולה בחירות, כחלון. קראתי שחשבת על הצעת חוק שח"כים ואנשי ציבור יוכלו להשתתף בפרסומות. כן. מישראל כץ למרזה מורית? מה זה החוק הזה? ספר לי קצת עליו. חוק שאנשי ציבור... אתה לא יכול לעשות תעמולת בחירות. שאנשי ציבור, במיוחד מהמפלגה שלי. די, אני עכשיו רוצה לדבר איתו קצת. די, לא, הלך לי אלף. בוא. תשמע, אי אפשר שלא נדבר טיפה על פוליטיקה. טיפה. תשמע, בוא נדבר... קודם כל הייתה הפתעה גדולה שנבחרת. והליכוד לא במצב מזהיר, נכון? בלשון המעטה. ידענו ימים יותר טוב. כן, ידעתם... עכשיו כשאני מדבר איתך, כבר נהיה לקדימה עוד 70 מנדטים. אני אומר לך, לדעתי, צריך אחרי זה לפתוח את הכנסת, להביא 200 חברי כנסת. איך זה קרה? איך חוץ מה... תראה, האמת היא שמי שלא מכיר, ומי שלא מכיר את המערכות הפוליטיות, לא הכיר אותה. אני לא הייתי הפתעה. כן. הבחירה שלי לא הייתה הפתעה. כי לאורך כל התקופה, כל הסקרים תמיד ניבו לי את החמישייה הראשונה. אבל בחוץ לא הכירו אותי. מטבע הדברים, אני, הייתה לי פחות בולטות תקשורתית. אני עסקתי בנושאים חברתיים. מה שמעניין אותי זה הנושאים החברתיים. ולצערי, כשאתה בא לעיתונאי ואתה אומר לו, תשמע, אני מטפל למישהו לקבל פרוטזה, או איזו אישה שמפנים אותה מהבית, אז זה לא דבר שמעניין אותם. אתה מעניין יותר הדברים הגדולים. ואצלי תמיד, לאורך כל הקדנציה, 3 שנים, האזרח היה אצלי בראש סדר העדיפויות. ואני טיפלתי בדברים הקטנים. ומסתבר שבדברים הקטנים מגיעים לדברים הגדולים. המשפחה מרוצה? כולם מרוצים. יפה. תסתכל את זה. תודה רבה למשה כחלון. תודה רבה. בהצלחה. בשורות טובות. שם, שם, שם. אני חייב לצחק. עכשיו אני חוזר לשחק פינג-פונג. פוקס, ועכשיו לא יזיק לכם קצת תרבות. היום התפרסמה ידיעה בעיתון, שימו לב, תקשיבו טוב, על השלאגר החדש של הזמר המרוקאי שייח מואיזו. מדובר בשיר שבאמת הוא שיר הפואטיק הכי גדול ששמעתי, זה פיוט במיטבו. ברשותכם אקרא לכם כמה שורות. ליחי הרוסיה על הערביים, שהביאו בעלייה הזאת, רוקנו את קופת המדינה, הביאו קמצנות, קבצנות, כלבים, ניאו וחנויות חזיר. דנה ולאריסה הפקירו ממני את שכלי, לקחו לי את כל כלי הכסף שלי. זה כאמור שירה במיטבה. עקב ההצלחה לזכה השיר, יוצא עכשיו שייח מואיזו באוסף דיסקי מיוחד. צוות התוכנית שלנו השיג את הפרסומת לאוסף החדש. Take a look. מדיה דפקט גאה להציג. מהזמר שייח מואיזו, שהביא לכם את הלהיט הרוסיות, מגיע אליכם אוסף חדש של שירי שנאה ותינופת, המכיל 2 תקליטורים מלאים. התקליטור התימני, עם הלהיטים רק עיזים לא עשות גת, ג'חנו נראה כמו קקה, והשנסון הידוע, התימנים התימנים. התימנים התימנים, עם כאילים משריחים, רק בציק סמין אוכלים, ורושמים סלה רוצחים. תימנים תימנים, עם פסוץ מגעילים, מתחתנים עם עזים ושחורים כמו פחמים. אם ביתי תתחתים עם אחד תימני, זאת תהיה רק בוסה כי עדיף ערבי. במערב תמצאו גם את התקליטור הגרוזיני, עם הלעיתים אין לי שן זהב, ביז'ו סל לבד במעלי, והבלדה הרומנטי, הסבל שלי. כשהוא יורד לרחוב עם ראש כל כך סטוח, מקריר לו על הגב, מדיח על הבית עם בישין זהב. כבר אמצע אוגוסט הוא מזיע בנורה, הוא בלי דיאור דורד לזיפה. הביזו סילי, והסבל סילי, והסבל סילי. אז אם אתם גזענים, פרימיטיבים ושונאי אדם, הרימו טלפון למדיה דפקט והזמינו את המארז המלא של שייח מואיזו. למזמינים היום בונוס מיוחד, הלהיט מרוקאים וזבאלה. בבת ים בחצי היום, אני מקליט עוד אוסיף, ומלכליך שם על כולם, על בוריס ולדימיר ויוסיף. כולם אומרים, איזה דפוק, מנתנו לי אקליט, כי אין לו חוס לחריזה, וגם לא לקיצב. המרוקאים עם החגרועים, עצבניים, רסרים ושוטרים. המרוקאים עם כל כך טיפסים, שגם אני שכחתי זה, אני מי הזבאלים. היסט על בוק, מי כתב לי את המילים המטומטמות האלה?
وطرلاو طرلاو طرلاو طرلالاي وكساو علي وبكي وبكي علي وطرلاو طرلاو طرلاو طرلالاي يزي محبول هني أني هني محبول خرع علي האוסף הגזעני של שייך מויזו לא ניתן לרכוש בחנויות, רק במדיה דפקט ובמזבלות המובחרות. האורח הבא שלי ממוקם במקום השישי ברשימת הגברים הקרחים הכי סקסיים במדינה. הוא יודע להכין מרק ירקות והוא שונא דגים. אני שמח להזמין פה לפבור את הזמר פבלו רוזנברג. תדע לך שזה עצבן אותי אבל. מה? שאני מקום שישי בקרחים. מי היית מקום ראשון? לא יודע, זה כשראיתי שאני מקום שישי קיביתי בעצבים. אבל גם אצלך גרעה יפה. ברכות על הדיסק החדש. תודה רבה. חיכיתי לך. תגידי, כמה זמן זה לקח לך עבודה עליו? 5 שנים. 5 שנים? כן. אתה רואה בגלל... הרבה לך עשית. בגלל המהירות. הרבה זמן לך עשית, אחי. לא, האמת היא ש... 5 שנים, אני כתבתי כמה ספרים הוצאתי ב5 שנים. האמת היא שהקלטתי ומחקתי, והקלטתי ומחקתי 7 פעמים. יש לכם לזמרים בעיה כזאת, נכנסים, מקליטים, לא נראה לי טוב, אני אמחק, ואז זה עושה לכם פתאום הפסקה של עוד שנה, שנתיים. לא, פעם חשבתי ששלום ארצי, תמיד שהוא מספר את זה, אני אומר איזה מעבול, זה הקלט, תוציא. פתאום חטפתי את המחלה הזאת גם. כן, זה קורה, זה קורה, אבל התוצאה טובה. כן, מאוד, כן, אני מבסוט. אנחנו נשמע... גם אבי מנגן בתקליט. אבי יפח מנגן בכל מה שזה. אבי יפח עכשיו מנגן בשירים שעוד לא הולחנו. לא, לא. מנגן מעולה, בסיס גדול. הוא מנגן מעולה, טוב, הוא גונב תווים. לפני שהיית זמר, הייתה לך תקופה שרצית להיות רופא. כן, נכון, אני... מה, אני... דוקטור חושי כהן, ברבבות? הוא מרוסריו, הוא בן גילי, מאותה עיר והכל, אבל אני גמרתי בית ספר בגיל 17, כי קפצתי כיתה. כן. כולם התגייסו, אז נרשמתי ללמוד רפואה בעתודה. הגעתי לאוניברסיטת תל אביב, והייתי ילד בן 17 שהגיע מבית שאן למעונות, ואז הבנתי שיותר מעניין זה הבחורות. קרחנה. ברחוב דיזינגוף הייתי נוסע כל הזמן, אמרתי לאבא שלי, לא נראה לי שאני אסיים. תגידי, רגע, אבל הכרת אותו בארגנטינה? את חוסה? לא, רק עכשיו הכרתי אותו בטלוויזיה. אתה יודע שפרופסור רומנסקי... הוא גם משם. כן, הוא מארגנטינה. אנחנו למדנו בארצות הברית רפואה. אתה והוא. כן. אני למדתי משהו אחר, למדתי רפואה יותר פנימית. ומה הוא למד? זה מדהים, פרופסור רומנסקי היה מעתיק ממני. כן, מבחנים במכונאות. נראה לי גם... היית יקיר אבל לא בבית ספר. כמה חברות היו לך במקביל? עד גיל 14 בערך? אני זוכר שפעם, תראה, גיליתי שדרך גיטרה אתה מגניב את הבנות, כי הייתי מאוד ביישן, והתחלתי לנגן, וראיתי שהבנות באות אחרי אלה. רק דרך גיטרה? כן. ואז שהייתי בכיתה ט' נסענו איזה כנס מבית שאן לטכניון עם הפעולאיות, ו... נדלקתי על שתי הפעולאיות ביחד, והתחלתי לכתוב להם את אותו מכתב. כאילו, לא עם נייר קופי, הייתי מעתיק אחד לאחד, ושולח להם עד שאלו עליי. כשאני שולח לשניהם אותו דבר, אז אמרו, וואו, וואו, פבלו הגיע לפעולה, נקרא אותו. אז שמעתי, אמרתי, את מי יקראו אותי? לקחתי את קיקי בן לולו ועוד איזה כלב, ואיזה 8 אנשים נסענו מבית שאן לפעולה, קו 412. תכניס להם מכות. כן, באנו לפעולה, היינו גמדים כאלה קטנים, המדריך הענק. בא לי בן סימון ככה, עמד איתה. בסוף עצרו אותנו, לקחו אותנו, זה סיפור ארוך. זה את זה לספר הבא שלך. נכון, זה סיפור ארוך, גם הסורים אז הגיעו, נכנסו לרמת הגולן. תגיד, היית ילד דרך תקופה, נכון? זה תקופה. תראה, בגלל שהייתי תלמיד מאוד טוב וחנון, מי שתלמיד טוב בבית שאן הוא חנון, אז הייתי צריך גם מהשעמום לעשות בלגן. תדע לך שדודו היה תלמיד טוב וחנון, רק לא בא לשיעורים. אז כל מה שיכולתי לעשות כקונדסים עשיתי, למשל, הייתה לי חברה שלי, אליזה, אבא שלה המנהלן של בית ספר, אז היא הייתה מביאה לנו מעטפות, חותמות וכל הדברים של הבית ספר, וחבר שלי, שהוא גר היום בארצות הברית, הוא יודע לזייף כתב טוב וחתימות. אז היינו שולחים מכתבים להורים של התלמידים הכי מעפנים, שיבואו שהתלמיד, שהבן שלהם רוקד ערום בשיעורי כימיה, והיינו מחכים לראות, פתאום היינו רואים, בוא'נה, זה מגניב, זה עובד המכתבים, והמשכנו עם זה כמה חודשים. פתחתם ליין חדש. עד שהביאו גרפולוג שאיימו עלינו, אז שלחתי גם לעצמי מכתב.
ואז אבא שלי קורא לי איזה יום אחד בלילה, כך רוב אמא שלי קוראים ספר במיטה, מוריד את המשקפה, אומר לי, פבליטו, זה אתה שכותב את המכתב. אמרתי לו, באמא שזה לא אני. וזהו, והפסקתי, כשהוא עלה לי, אמרתי, זהו, לא... בקרוב אתה נוסע עם חבר קרוב, שלומי שישי, שלומי שבת. שלומי שבת. להופעות בארצות הברית. נכון, אנחנו נוסעים ב-22, בעצם הוא נוסע כמה ימים לפני, פשוט ב-22 יש לי הופעה שאני מאוד מחכה לה, זה עם סימפונית חיפה. הוא נוסע כי יש לו הרצאה בבונס, כן. הוא הולך להרצות במיאמי ואני אפגוש אותו בלוס אנג'לס ב-22 וב-25. וזה, תמיד זה כיף להיות עם שלומי. תשמע, קודם כל אני מאחל לכם בהצלחה, ואתה נוסע עם פרטנר מדהים, איש מצחיק וזמר ענק. למה אתה לא בא? אני, כי אתה לא יודע אנגלית, מה אני אעשה, אתה יודע. לא, אני לא יכול להגיע, אני מאוד רוצה, מאוד רוצה לנסוע לארצות הברית, אבל יש לי תינוק קטנה, לא יכול לעזוב את הארץ. אתה, פבלו רוזנברג, חיכיתי לך, אתה ניגש לבמה. אני הולך לשיר עכשיו? אתה הולך לשיר עכשיו. אוקיי. יאללה. פבלו. לא, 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 פבלו, לא, תבוא מ... לא, תראה לי מהתאוריה. צלם, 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 צלם. תראה לי. יופי. פבלו הולך לבמה, גבירותיי ורבותיי. קבלו את פבלו רוזנברג עם שיר הנושא. חיכיתי לך מתוך אלבום שנקרא גם כן. חיכיתי לך. פבלו, בבקשה.
רבה לפבלו רוזנברג. תודה רבה. ההופעות הקרובות בשמיני בפברואר במועדון הצ'יקה בר בבאר שבע, ובתשיעי בפברואר בברלה, בקיבוץ להבות חביבה. ויש זמן קצת? יש לנו זמן? נשאר? כמה שניות? זה התודות פה. תודה לדוקטור ג'קי סרוב הגדול והמסור. ג'קי סרוב שהוא באמת רופא שעוזר לנו, ותודה לכל המוזיקאים שבאמת שניגנו את התוצאה שלפניכם, אבי סינגולדה ואבי יפרח. אשר פדי, עמית הראל, אילמז, בוריס, רוני עברי, ניצן הנבר, איתמר דוארי, אמיר וירצמן, גדי בן אלישע, רוני דדון, אורן בלבן. ותודה אחרונה לכם, הקהל המסור שלי, על כל השנים האלה שאתם איתי, על כל האהבה הגדולה הזו שאני מקבל מכם. הכי כיף, רק תקנו את ה-DVD. אוהב אתכם, פבלו. יפה. תודה לפבלו. תודה לכם, תודה רבה למשה כחלון. רבי ורם, מחר יהיו פה שחקנים שלמה ברב, אבילה עופר, על המחנג'ר אמר, מפיקים בגישת טלוויזיה לטרניך, הצמד דני ואלי והראל השואלי, השואלי שהניף כאן עגלת סופרמרקט על האף שלו, אל תפספסו לילה טוב, אחרינו גיא פינס, אל תלכו, תוכנית על ברד פיט ואנג'ליקה ג'ולי, לא יודע, משהו יהיה. טוב, זה...